כן, ערב טוב, אנחנו נמצאים במטה של רע"מ בתמרה. המצב מאוד קשה, עדיין שיעור ההצבעה עומד על 35% לעומת בפעם שעברה האחוז היה יותר גבוה. גם ברע"מ אומרים שהמצב מאוד חמור וקוראים לאנשים, אפילו קראו, ירדו לרחובות, לא רק רע"מ, גם ברשימה המשותפת, בלים, ירדו לרחובות וקראו לאנשים לצאת ולהצביע ולהשתתף בהצבעה כדי להציל את המצב. ברע"מ כרגע אם המצב יישאר נמוך עד שעה 10, רע"מ תהיה בסכנה. אבל נמצא לידי דוקטור מנסור עבאס, שהוא ראש הרשימה. בואו נשמע אותו מה הוא אומר על אחוז ההצבעה. התמונה קשה. אחוז ההצבעה נמוך, עדיין נמוך ביחס למגזר הכללי. בעצם אנחנו עושים את הכל כדי להעלות את אחוז ההצבעה. אנחנו מדברים עם האנשים, הצוותים שלנו גם פונים ישירות דרך כלי התקשורת לאנשים וקוראים להם לצאת ולהצביע, לממש את זכותם. היום יש שוויון מלא בין הכל הערבי לכל היהודים, כולם שווים. בואו נשתתף במערכה הזאת, נביא תוצאות שנוכל להשלים את המהלך שבו התחלנו, להיות כוח משפיע בפוליטיקה הישראלית לטובת קודם כל החברה הערבית והחברה בכלל. אבל הרבה אנשים שהחליטו להחרים את הבחירות, גם אחוז ההצבעה מאוד מאוד נמוך. עדיין יש לכם ציפיות שאתם עוברים את אחוז החסימה? אנחנו רגילים לזה, אנחנו חיים את השעות האלו. אמנם שיש מתח, אבל אנחנו מחזיקים מעמד, יש לנו הרבה תקוות, אנחנו מסתכלים קדימה, אנשים ראו מה אנחנו עשינו בחודשים האחרונים ולכן נותנים בנו אמון. אנחנו נשלים את המהלך הזה בעזרת השם, נעלה את אחוז ההצבעה ונחצה את אחוז החסימה לכיוון לשון המאזניים של הפוליטיקה הישראלית. אתם התחרטתם על הפיצול? אנחנו? אתם כאילו ב... התחרטתם על הפיצול? לא, אין חרטה. תפקידו של מנהיג פוליטי להוביל תהליך. אם הוא משוכנע שהדרך הישנה, הדוגמטית, לא הביאה תוצאות, הוא צריך לחשב מסלול חדש ולצאת לדרך חדשה, להיות מוביל ולא מובל. אנחנו נוביל את דעת הקהל ולא דעת הקהל תוביל אותנו. נעשה מה שנכון ולא נעשה מה שאנשים רוצים לפי תחושות פה ושם. תודה רבה, חזרה לאולפן.